במסגרת איזה ויכוח על סמכויות של שרים, שר החקלאות והשר לאיכות הסביבה, אמר לפתע ראש הממשלה, שהוא קרא את ספרו של דוקטור יובן נוח הררי, ומחבר הספר קיצור תולדות האנושות, כמעט כל אחד קרא אותו, זה לא פלא שגם ראש הממשלה קרא אותו כבר איזה 20 שנה בערך ברשימת רבי המכר. הוא קרא ולמד שם שגם לבעלי החיים שאינם אדם יש תודעה, וזה מחייב אותנו לחשוב, כך אנחנו נלמדים, על אולי הרהורים על כך שאנחנו צריכים להפסיק לאכול בעלי חיים או לגדל בעלי חיים באופן במשי. אז הזמנו את דוקטור יובל נוח הררי להגן על עמדתו. תגיד, מה פירוש בעלי חיים בעלי תודעה? האם זה קשור במערכת העצבים שלהם? ואיפה מתחיל בסולם הביולוגי האבולוציוני בעל החיים שיש לו תודעה? איך אתה יודע? טוב, איפה זה מתחיל? אז זה מאוד מאוד קשה לומר. האם לחילזון יש תודעה? האם לצפרדע יש תודעה? קשה לומר. מה שבטוחים היום לחלוטין, כלומר, זה דבר טריוויאלי במדע, שכל היונקים, כנראה כל העופות, ואולי גם חלק מהזוחלים והדגים, יש להם תודעה. תודעה במובן של הם מסוגלים לחוש כאב ועונג, הם מסוגלים לחוש גם רגשות, נגיד לפחות יונקים, רגשות כמו פחד, כמו כעס, כמו אהבה. זה לא משהו ייחודי להומו סאפיינס. בעבר חשבו שיש איזה פער עצום בין הומו סאפינס לכל היתר, לנו יש נשמה שנתן קדוש ברוך הוא, ולהם אין. אבל אם השאלה היא מוסרית, אני תכף אשאל אותך, מה זה משנה אם יש להם תודעה לגבי היחס שלנו אליהם? נו, אז יש להם תודעה, נאכל אותם עם תודעה. מדוע נקודת ה... מדוע הגבול הוא יש לו תודעה? לא אכפת לי אם יש לו תודעה. תודעה כרוכה בסבל, ביכולת לסבול. כלומר, צמח, למיטב ידיעתנו, כרובית, אתה אוכל אותה, היא לא סובלת מזה. או אתה מגדל אותה באיזה כלוב, היא לא סובלת מזה. פרה, אותה ונגולת, כן סובלות מזה. אם מוסר קשור בסבל, אז העובדה שבעלי חיים מסוגלים לסבול, צריכה לגרום לנו לפחות להרהר. מה זה אומר? שאנחנו שוחטים אותם? מה זה אומר שאנחנו קולעים אותם? וגם מדובר במספרים עצומים. בכל שנה מדובר בקרוב ל-2.5 מיליארד יונקים שנשחטים. מוסר, אם אתה לא אדם דתי שמאמין שאלוהים העניק לנו צווים מוסריים יחד עם בריאת העולם, אז אתה אומר, מוסר זה פנומן סוציו-ביולוגי. אנחנו יצרנו את ההסכמים מוסריים כדי שהמין שלנו יפיץ יותר טוב את הגנים שלו. מה זה שייך? אז אני יכול להיות מוסרי כלפיך, אבל יכול להיות לא מוסרי כלפי חיה. מה אכפת לי? השאלה היא בדיוק למה להעביר את הגבול דווקא במין הביולוגי. הרי אלפי שנים לא חשבנו שהגבול עובר במין הביולוגי. חשבנו שהוא עובר למשל בקבוצה האתנית או בקבוצה הדתית. הרבה פרשנויות למשל אמרו, ואהבת לרעך כמוך, רק רעך היהודי, לא רעך הגוי. ואז באו ואמרו, לא, זה לא חשוב אם זה יהודי או גוי. מה שחשוב זה באמת היכולת הבסיסית לסבול. אם צובטים אותי, כואב לי. לא משנה אם אני יהודי או גוי. עכשיו, אם באמת הולכים בכיוון הזה, לא ברור למה צריך לעצור דווקא בגבול הזה של המין הביולוגי ולא להמשיך הלאה. אבל גם לא ברור למה צריך לפרוץ את הגבול הזה. אני יכול לטעון, אני חושב, טענה טובה. שאומרת, כן, יש, והגבול הוא הצורך של האדם. להמשיך לחיות כפי שהוא חי בתקופה של הציידים והלקטים, ולהמשיך להרוג בפלוס ולאכול בשר. מה? כמובן שאין פה איזושהי הוכחה לוגית או מתמטית בתחום של המוסר. מה שאני חושב שראוי לעשות זה קודם כל לשאול את השאלות ולפתוח את הדיון. זאת אומרת, לא להכריע אותו מראש לכאן או לשם, אלא להבין שיש פה דיון במושגים שעד לפני זמן קצר הוא פשוט לא התקיים כי לא חשבנו על זה. גם את התפיסה, שוב, לפני 200 שנה או בימי הביניים, הייתה שלבני אדם יש נשמה, לבעלי חיים אין נשמה, יש תהום אדירה באמצע, ולכן כל השאלה הזאת בכלל לא עלתה. ב-200 שנים האחרונות הסתבר למדעי החיים שאין דבר כזה נשמה, זה נכון שלפרות אין נשמה, אבל גם לי ולך אין, למיטב ידיעתנו. אנחנו בסך הכל הומו סאפיינס זה עוד מין של בעל חיים, הוא לא שונה מהותית מיתר מיני בעלי החיים, לפחות מיתר היונקים, ולכן עולה השאלה של היחסים בינינו. אפשר להכריע בשאלה הזאת מראש, זה אולי מוקדם מדי, אבל לפחות מאוד מאוד חשוב לקיים את הדיון ולקיים אותו על בסיס המחקרים המדעיים העדכניים ביותר, ולא על בסיס תיאוריות וספרי קודש מלפני אלפי שנים. עזוב תיאוריות וספרי קודש, איך מתיישבת עם זה התיאוריה הדרוויניסטית? של survival of the fittest, הרי גם חיות אוכלות אחת את השנייה בשביל לשרוד.
נכון, אבל התיאוריה... ואם אנחנו, כמו שאתה אומר, עוד בעל חיים אחד בתוך השורה, אז איך אנחנו שורדים בלי לזה, לטרוף אותם? אלא מבחינה פרקטית, אפשר לשרוד בלי לאכול בשר, ובטח בלי לצרוך מוצרי חלב שמעולם לא צרכנו עד לפני בערך 8,000 שנה. טכנית, אין בעיה. לגבי התיאוריה הדרוויניסטית, היא מתארת בסך הכל את המצב בעולם. היא לא קובעת לנו כללי מוסר. זאת אומרת, גם באופן טבעי, לפני אלפי שנים, אנשים רצחו ואנסו. אנחנו לא אומרים שבגלל זה ראוי שגם אנחנו נמשיך לרצוח ולאנוס. הביולוגיה מאפשרת לנו להתנהג בצורות שונות, יש שדה רחב של אפשרויות, אבל בתוך השדה הזה, הכללי המוסר שאנחנו קובעים, הם לא נקבעים על ידי הביולוגיה. הדיון שלך איננו עוסק רק, אני קראתי גם בשיחות שערכת, בשאלה המוסרית, אלא גם בשאלה הפרקטית. וכנראה שהגאולתם של הצמחונית או של התפיסה הצמחונית לא תבוא מהתעוררות מוסרית של המין האנושי, אלא מן העובדה שאי אפשר יותר לגדל בעלי חיים של משק גדולים. הם מזהמים את הסביבה, החלבון עולה הון תועפות, חלבון של פרה למשל, שעל ידי צריך 40 דונם לגדל פרה, זה הופך לבלתי אפשרי בעולם צפוף. משם תבוא ההתעוררות המוסרית, ולא מתוך עצמה. יכול להיות, זאת אומרת, זה יכול לבוא מכיוונים שונים. כרגע יש התעוררות מוסרית מאוד מפתיעה בחלקים של העולם, כולל בישראל. יכול להיות שזה באמת יבוא גם מתוך צורך כלכלי ואקולוגי. יש באמת רעיונות אולי לגדל בשר למי שרוצה, מתאים במעבדות. כמה זה עולה היום לקילו? כיום זה עולה 300 אלף דולר להמבורגר, אבל... תראה, לפני 10 שנים... במחירי השוק הישראלי אנחנו כבר לא חפים. האמת היא שזה לא מוסרי להוציא כסף כזה על המבורגר. כסף כזה לא, אבל אפשר מאוד בקלות ובמהירות להוזיל את זה. לפני 10 שנים למפות את הגנום האנושי הראשון, זה עלה 3 מיליארד דולר. היום זה עולה מאות דולרים ספורים. זה פשוט עניין של איפה אנחנו בוחרים להשקיע את הכסף ואת המאמצים המחקריים שלנו. נראה אם אתה מנצח את הלובי של מגדלי הביצים בגליל. זה יהיה קשה. אם האנושות תנצח אותם, יכול להיות שיש לך סיכוי. תודה רבה. תודה רבה.